כלומר שהשיגו לב, לאהוב אותו ויחמדו. שהם נקראים בלשון חכמים חכמי לב, להיות שאין שם עוד רוח הבהמי היורד למטה. שאין עץ הרע שורה אלא בלב פנוי מחוכמה. זאת אומרת, התורה ניתנה לאנשי לבב. זאת אומרת, אם אין לי לב, אני לא יכול באמת לקבל את התורה. מה זה אומר לקבל את התורה? לא לקבל אותה מבחינה חיצונית, להצביע לעזות התורה אשר נתן לנו משה. זה חשוב, אבל לא רק לזה הכוונה. אלא לקבל אותה, הכוונה להשיג אותה. אם אין לי לב, אין לי כלי, אני לא יכול להשיג את התורה. התורה תהיה כמו גוויות, כמו אותיות בלי טעמים. היא לא יכולה להעיר לי. לכן הרבה פעמים אנחנו מניחים מצוות, ועושים הרבה פעולות, וקמים לתפילה, ולא מרגישים כלום. כלום. כתוב שהקדוש ברוך הוא קילל את הנחש, לאחר חטא אדם הראשון, אפר תאכל כל ימי חייך, על כחונך תלך, ואפר תאכל כל ימי חייך, וכו' וכו'. אמרנו את הכלל, שהתורה מדברת על האדם. נחש זה כוח באדם, לא מעניין אותנו נחש מבחינה חיצונית. זה רק משהו שבא לגרות וללמד את האדם על עצמו. התורה נלמדת ברשות היחיד, בגוף אחד בפנימיות. אז מה זה נחש? מדרגה מסוימת באדם. אז מה זה שיהיה לו טעם של אפר? שהאדם מרגיש בתורה ומצוות טעם של אפר. שותה קפה, מרגיש קצת מתיקות, אבל ברוחניות הוא לא מרגיש כלום. חוץ מההתלהבות הראשונית וזה, חוזרים בתשובה או בהתחלה אחרי הבר מצווה, אבל לוקחים את זה לאדם אחר כך. למה? כדי שיעשה עבודה ויזכה לזה בזכות. מתוך אהבה, מתוך חסד. יש כאלה אגב שלא לוקחים להם, משאירים להם את זה. אומר הרבה, זה נקרא עומק כיף של הקליפות. יש ממונה גם קליפה שנקרא יראה השם מעבדי פרעו. מהפרשה הקודמת. לכן, התורה ניתנה לאנשי לבב. רק כשיש לי לב, יש לי כלי, אז אני מרגיש את התורה. אין שינוי בתורה. התורה זה אותו תורה, המצווה זה אותו מצווה. מה משתנה? אני משתנה. ברגע שיהיה לי כלי, יהיה לי לב, אז אני יכול להשיג, או להתחיל קצת להרגיש, את הפנימיות שבמצוות. והתענוג, או החוויה, או הרגש הבורא, הוא נמצא בפנימיות של המצוות. לכן זה, האמת זה אפילו טבעי, שאני מניח תפילין אולי. או קם לתפילה בבוקר, ואני לא תמיד עושים את זה בהתלהבות או בהשתוקקות עצומה. אם נהיה כנים, אנחנו יותר נהנים מהשווארמה, או לא יודע, כל אחד והשווארמה שלו. איך יכול להיות שאתה יותר נהנה משווארמה מתפילין? איך יכול להיות דבר כזה? כי באמת, אנחנו עדיין לא אנשי לבב. חסר לנו הלב, הכלי. אבל זה בסדר, מתוך שלא לשמה יבוא לשמה, אבל ברגע שנהיה אנשי לבב, התורה ניתנה לאנשי לבב, אז נוכל להרגיש את התורה. ברגע שיש לנו לב, יש לנו כלי, נוכל להתחיל להרגיש את הפנימיות שבמצווה. כמה להרגיש? כל אחד לפי המדרגה שלו. יש הרבה מדרגות, קוף חפי מדרגות בכללות. אומר בלשון החכמים, חכמי לב. חכמי לב, לא סתם חכמים, חכמי לב. שרוח חוכמה מתפשט ללב. להיות שאין שם עוד רוח הבהמי היורד למטה.